חזה בקר חגיגי בתנור עם הברכות של ראש השנה הזאת, מנה עיקרית נהדרת, יפהפייה קלה וטעימה במיוחד. אני משתמש כאן בירקות שורש הם בעצם הברכות של ראש השנה, ככה יצא איזה כיף, ובנתח חזה בקר, זה נתח עסיסי לא יקר, אפשר למצוא אותו כמעט אצל כל קסב. אני משתמש כאן בקילו וחצי, אפשר גם בשני קילוגרם. אני משמן מצד אחד, ואז מניח במחוות לוהטת או ברוסטר, ומשמן מצד שני. עכשיו חשוב לצרוב מכל הכיוונים, כי אנחנו עכשיו רוצים להשכים שיהיה צבע יפה, שבעצם ייתן לנו עוד טעם נהדר גם לבשר עצמו וגם לרוטב שייווצר בהמשך. אפשר גם עקרונית לעבוד עם רצועות כאלה, פשוט לצרוב אותם כמו סטייקים, לגמרי עובד. עכשיו לירקות. אני משתמש כאן בדלעת שלמה, דלעת יפנית, ככה שלא צריך לקלוף אותה, אני רק מוציא לה את הגרעינים. כמובן, אם משתמשים בדלעת חתוכה, אפשר להוריד את הקליפה, גם אותה אגב לא ממש חייבים, אבל אני כבר רגיל. את הדלעת אני חותך לקוביות גסות כאלה ויפות, שבעצם ישמרו על המרקם שלהם, ועל אותו עיקרון אני חותך גס גם קרישה, גזר וסלק. את הסלק אני פורס על מכסה פלסטיק, כדי שלא ילך לכלי את הקרש. אז כאן יש לי את הבשר שפרסתי, ואותו אני מניח מעל הירקות, אבל קודם אני מטבל אותם פשוט בשמן זית, מלח ופלפל, אפשר גם לשים אורגן מיובש, טימין, אוליס וטיבול שואבים, ועכשיו אחר כבוד הבשר נכנס מלמעלה, מכסה ולתנור 3-4 שעות 150 מעלות עד שהכל נימוח, ונשאר בתחתית של המנה רוטב, אז אני פשוט מבשל אותו עד שהרוטב מצטמצם. אפשר גם פשוט לקחת את הנוזלים, להעביר לסיר ולבשל אותם, וגם אפשר פשוט לפות בתבנית רגילה שמכסים בנייר אפייה ומעל רדיד אלומיניום. זהו חברים, נשאר רק לקשט בגרגרי רימון כמיטב המצוות, וזהו, יש מתכון מעולה, הבשר יוצא עסיסי, מותאם להכנה מראש. אפשר כמובן לשחק עם הירקות השונים, ואת המדריך המלא עם מלא מלא טיפים לשדרוג, רעיונות וכולי, תמצאו בבלוג שלי, The Kitchen Coach, COIL.